המסע שלי לדאט ואלי, פרק 1. זה היה היום הראשון מתוך 4. נפגשנו בתחנת דלק מחוץ לפארק ומילאנו דלק ומכלים נוספים כדי להתכונן למסע של 400 קילומטר בשטח. יצאנו לפארק ביחד והסתדרנו בשיירה. אל המסע הצטרפו שני חברים, שי בן דוד ועומרי וקנין. אוקיי חבר'ה, בהצלחה ושיהיה לנו אחלה טיול ויום טוב. חברים, שיהיה לכולם בהצלחה, מתרגשים להיות פה. היום הראשון היה מאתגר מבחינת זמן. נשארנו חצי יום בו אנחנו צריכים לעבור 86 קילומטר בשטח ולמצוא לנו אתר קמפ ללילה לפני שמחשיך. כבר ביום הראשון עברנו בכמה מקומות מיוחדים והתחלנו להרגיש שאנחנו שם. טוב, זה הרייסטראק, זה אגם שהוא בעצם נחשב לאחד האגמים הכי רדודים בעולם. כמו שאתם רואים הוא יבש לגמרי. הקצה הצפוני שלו גבוה ביותר בערך 10 סנטימטרים מהקצה הדרומי, אז כשיורד גשם הוא מתמלא, מגיע לגובה יחסית מאוד מאוד רדוד, ומיד לאחר מכן הוא מתייבש. מצאנו בסוף אתר קמפ פנוי והתחלנו להתארגן ללילה. זה מדהים כמה בדאט ואלי עוברים בין גבהים שונים וטמפרטורות שונות. התחלנו את היום בגובה פני הים, והקמפ היה בגובה 1200 מטר. שי הכין לנו לארוחת ערב פאיטה מקסיקנית. זו הייתה ארוחה מדהימה. הטמפרטורות התחילו לצנוח, ובכנות לא ציפינו לכך. המשך בפרק הבא, אתם מוזמנים לעקוב.